זהבי עצבני עם נתן זהבי, כל יום 11 עד 2. הלו. הלו. שלום. שלום נתן. כן גברתי. תהריים טובים לך. גם לך. אני אוהבת אותך דרך אגב, אתה 10. עכשיו הלאה. אהבה או אהבה על הדרך? על הדרך. אוקיי. אני מנפגעי פלד. פלד? כן, בעלי עובד 30 שנה בפויכטוונגר. למי שלא יודע, אמרי, מה בדיוק עסקו בפויכטוונגר? מה עסקו? בהתחלה זה היה עבודות כאילו קשתית של בניינים. כאילו חשמל של בניינים. שזה בניין שעומד לפנות, לא מפעלים גדולים. הבנתי. ושזה צנרת של החשמל, שזה לוחות חשמל, שזה כל זה. עם השנים זה התפתח. מספר העובדים? 800 ומשהו, כמעט 900 איש. אנשים שבאים מדי יום לעבודה, עובדים עבודה חלקם פיזית, חלקם בחורף, יצרנית. בחורף, הכל פיזית. ולא בחורף. עבודה של דאווין, של קומבינות פיננסיות כלום, ממזריות. כלום, אוקיי, 30 שנה ואני עובד שם. מזכורת לא קיבלנו. החודש בתשיעי היינו צריכים לקבל, לא קיבלנו. קיבלנו רבע. המזכורת. איפה הכסף? איפה הכסף? בבורסה, אצל פלד, הנערף, אצל מי? עכשיו יותר מזה, זה שקיבלנו מזכורת בסדר. 10 ימים, בעלי נסע לעבודה, לאפולה, ושילם דלק מכיסנו. כעצרו את הדלק למכוניות של העובדים שהיו צריכים לצאת לשטחי לשטח כן, לעבוד. כן. חייבים כן. לעבוד, חייבים להמשיך לעבוד. זה החברה עצמה מרוויחה. זה לא חברה שהיא מפסידה. הם הפסידו שם למעלה את כל הכסף. בואי, תרשי לי להדגיש ולתת את העוקץ בדברים שאמרת ולא אמרת. בעצם יש מפעל עם מאות עובדים, חברה, מפעל כן. חברה, סליחה, יצרנית, כן. שאנשיה עובדים, אנשיה יוצאים יום יום ברכבם או ברכב החברה, חוזרים הביתה ויודעים שיש להם חברה טובה, מוצקה, שאנשיה עובדים, הם מקבלים שכר אולי לא הכי גבוה בעולם, אבל הם יכולים לחיות בכבוד. והנה, ספקולנטים, ואני מדגיש את המילה ספקולנטים, מצמרת האליטה של החברה הישראלית המזורגגת, רוצים לעשות טונות של כסף, לוקחים כל מיני הלוואות ואשראים וקומבינה ותחכים ומחליפים מניות ומזרגגים את השכל בעמודים אדירים של ענפי הכלכלה השונים שאף תחקירן לא גילה את הבלוף לצערי בעיתונות הכלכלית. ואז יום אחד מסתבר שקבוצה של אנשי האליט הזאת שדחפה גם לחשבון הבנק הפרטי שלהם כל אחד 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 מיליון שקלים. החבר'ה הצדיקים האלה שכולם גרים בווילות מפוארות, נוסעים על מכוניות פאר שיש להם חשבון בנק פתוח, חשבון הוצאות פתוח, במילים לא עדינות זינו את 800 פועלי החברה היצרנית הרווחית פויכטוונגר, כי עכשיו צריכים להתחיל לעשות קימוצים וצמצומים וחיסוכים וכפישויים ותתתם, והכל בגלל שאותם עשירים, אותם מנובלים, אותם עושקי מעמד הפועלים המנוצל במדינת ישראל המזורגגת לצורך העניין, רצו להיות יותר עשירים מהעשירים. איפה היו הבנקים המזורגגים האלה? למה הם נתנו להם אשראי? למה הם נתנו להם הלוואות? למה הם לא בדקו מה הם עושים עם הכסף? איפה הייתה העיתונות הכלכלית הצבועה והמתחסדת? למה התחקירנים המופלאים לא בדקו? איך חברה ללא שום בסיס כלכלי קונה חברות קטנות וגדולות בפי 10 בשווי החברה שלהם? בדיוק. ולכן גברתי, כל מילה שתגידי, את יכולה לקלל אותם ולהשמיץ אותם כי את צודקת. אבל אתה אומר צריך לצאת לרחוב. נו, הם שפטו. הם היו בכביש ביאליק שם, אקו. שפטו, זה 3 שעות. באו עיתונאים, הכל השתיקו. פתאום הכל שקט, לאף אחד לא מעניין. גברתי, בשביל זה אנחנו פה, ערוץ הקודש החילוני, התומך במעמד הפועלים הדפוק. נתן, מה אתה עשית למען המדינה? אני יודעת שאתה מסוגל. אתה עמדת רבע מדינה... עימדת על הכבישים, אתה זוכר? בנכים זה היה לפני שנה, שנתיים. שביתת הרופאים. אז, בבקשה. עימדת אותם. למה אתה לא לוקח כמה חבר'ה מתחילים להזיז דברים בגדול? על הכל. אנחנו מדברים על נהיגה, אני מדבר כרגע. גברתי, אני עובד מבוקר עד ערב. אני צריך, לצערי... תאסוף אנשים שיעבדו בשבילך. לא, אני לא מהטיפוסים שיכול לאסוף אנשים. אני צריך לעבוד ולפרנס ולשלם הרבה כסף מדי חודש על עניין מסוים משפחתי. בלבלה, אני כבר בבלבלה. המדינה נגמרת לי בידיים. מכל הכיוונים. אבל בחרנו בן אדם שיביא שינוי, את טומי לפיד. יש לנו את מרץ המקסימה, עם החברים הנהדרים, יוסף שריד ורן כהן ואילן גילאון. אין אמונה באף אחד, בחייך. יש לנו את לימור לבנת, שרת החינוך. יש לנו את... מה קורה למדינה הזאת? מה קורה? מה קורה? מה קורה? גברתי, גברתי, אני רק יכול לומר דבר אחד. איפה היה אמיר פרץ בכל העסק הזה? לא רואים אותו. לא שומעים אותו, לא רואים אותו.
אנחנו כבר חודש מחכים למכתבים כדי שיסבירו לנו. ולמה לא רואים אותו כוועד עובדי פויכטוונגר? הוא לא בוועדים הגדולים. ומספר 3 ברשימה של אמיר פרץ לכנסת זה לא יורם אוברקוביץ', זה יושב ראש ועד פויכטוונגר. סתם, בהפוך על הפוך. אבל אם זה היה יושב ראש ועד פויכטוונגר. והיו לו 14,000 עובדים לפויכטוונגר. אמיר פרץ היה יוצא לרחובות והופך את הביוב למים זכים וטהורים. טוב, מה עושים? מה עושים? מה אתה? יש לך הרבה דעות, ומאוד מעניינות. ומאוד טובות, מה עושים בכלל? שתי תשובות לי לשאלה הזאת. 800 עובדי פויכטוונגר ובני משפחותיהם. יצאו לרחוב. לאיזה לרחוב? אי אפשר, חייבים לעבוד אחרי שקורא למטר. מצור, מצור על בתיהם של אלה שדפקו אותם. מצור, אין יוצא ואין בא. אין מים ואין חשמל, אין כניסה של מזון. מצור פיזי. מצור פיזי שיחזירו את כל הכספים שהם לקחו. מצור פיזי על הבתים פרטיים, אתם נדפקתם באופן פרטי, אל תיתנו להם לנשום אוויר דקה, נתקו להם את המים, נתקו להם את החשמל, שבו להם על הגדרות של הבית, שתבוא משטרה תוציא אתכם בכוח, אל תעברו על החוק. מצור חי על הבית של מי שאחראי על הנזק שנגרם לכם. ועוד דבר אנחנו צריכים לעשות לצערי, לצאת לפרסומות.